לשקף אותו אליו, בשביל שנוכל בשלב הבא להציג עבורו את הפתרון האידיאלי בשבילו. דבר נוסף מאוד חשוב, כל מה שהלקוח שלנו יגיד בשלב הזה, אנחנו נשתמש בזה בהמשך השיחה איתו. הנה לכם כמה שאלות עמוקות שתוכלו לשאול את הלקוחות שלכם. כמובן שכדאי יהיה להתאים את זה לפי הצרכים של העסק שלכם. למה פנית דווקא אליי? מאיזה בעיה אתה סובל? כמה זמן אתה סובל מהבעיה הזו? מה כבר ניסית ולא עבד? מה היית רוצה להשיג? ומ-1 עד 10, כמה זה חשוב לך? כל אחת מהשאלות שציינתי לכם מקודם, אתם תוכלו להתעמק שם ולהיכנס עם הלקוחות שלכם לעוד ממדים ולשאול אותו עוד שאלות, ומשם בעצם לבנות לו את הצורך החזק שאנחנו כל כך רוצים ולשקף אותו. הכלי הכי טוב שאני יכול לתת לכם בבניית צורך עם הלקוח שלנו הוא פשוט לתת ללקוחות שלנו את הבמה לדבר. ככל שהם ירגישו יותר ויותר מעורבים בשיחה ואת האכפתיות שלנו אליהם, ככה נוכל להציג להם גם את הפתרון האידיאלי עבורם וגם נצליח לבנות איתם חיבור חזק ואיכותי. וברגע שאנחנו מבינים מה הלקוח שלנו בדיוק צריך, אנחנו נוכל לעבור איתו לשלב הבא, שלב הפתרון. שלב 3, הצגת הפתרון. אז אחרי שהקשבנו ללקוח שלנו והבנו בדיוק מה הצורך שלו ומה הכאב שלו, עכשיו אנחנו יכולים להציג לו פתרון אישי במותאם לו. אנחנו בשום פנים ואופן לא נספר לו על כל השירותים והמוצרים שיש לנו כאילו זאת רשימת מכולת. בשלב הזה מומלץ להציג ללקוח שלנו בין 2 ל-3 אפשרויות בחירה. למה אנחנו עושים את זה? פשוט מאוד. אם אנחנו נציג ללקוח שלנו רק אפשרות אחת, אז בעצם הבחירה של הלקוחות שלנו תהיה בינינו לבין המתחרים. אבל אם אנחנו נציג ללקוחות שלנו 2-3 אפשרויות, אז הבחירה שלו תהיה בינינו לבינינו. אז כמובן שעדיף שהבחירה שלו תהיה בינינו לבינינו. הטיפ הכי טוב שאני יכול לתת לכם בשלב הזה הוא אל תדחפו, תעזרו להם באמת. אל תציעו ללקוחות שלכם את המוצר או השירות הכי יקר שלכם רק כי שם הרווח הכי גבוה שלכם. תבואו ממקום אמיתי, תבואו ממקום אכפתי, תעזרו להם באמת ואתם תראו שהלקוחות שלכם ימליצו עליכם ויחזרו אליכם עוד פעם לקנות. אז אחרי שהצגנו ללקוחות שלנו 2-3 פתרונות ואמרנו להם את המחיר, עכשיו אנחנו הולכים לעבור איתכם לחלק הכי חשוב. זה חלק שרוב בעלי העסקים נופלים בו והוא נקרא שתיקה אחרי המחיר, ואני בדיוק עכשיו הולך להסביר לכם למה חשוב לשתוק אחרי המחיר. אתם מכירים את זה שבעלי העסקים מגיעים איתכם לחלק של המחיר ואז הם מהר ממשיכים לדבר? זו טעות איומה פשוט. איומה. בבקשה מכם, אל תהיו כאלה. זה משדר חוסר ביטחון בעצמכם, זה משדר חוסר ביטחון במחיר שלכם, וזה משדר חוסר ביטחון במוצר או בשירות שלכם. וכמובן, הכי חשוב, כל העבודה הקשה שעשיתם עד עכשיו פשוט הולכת לפח. אל תעשו את זה. אתם תראו שברגע שאנחנו שותקים אחרי המחיר, הלקוח שלנו ישמע את השתיקה הזאת והוא ירגיש שהוא יהיה חייב לדבר. ובשלב הזה אנחנו נבין בדיוק לאיזה כיוון אנחנו הולכים. האם אנחנו יכולים להתקדם איתו אל עבר סגירה, או שהוא יציב בפנינו איזושהי התלבטות שאנחנו נהיה חייבים לפתור אותה. ועכשיו אנחנו הגענו אתכם לשלב 4, התלבטויות. ההתלבטויות